פארק יקום, לאורך כל חול המועד, פסטיבל ראשון מסוגו של אומני קרקס, יהיו שם להטוטנים מאנגליה, מישראל, אנשי הקרקס האפריקני, אקרובטים מקניה, כולם יהיו שם. בחג המימונה, שזה כבר בסוף הפסח, יחגגו בהיכל התרבות בראשון לציון, אלף לילה, פסטיבל מחול מזרחי במופע המרכזי, דיאלוג נשי בין מחול מזרחי לפלמנקו. וחזרה לחול המועד. פסטיבל בום במלה בחוף ניצנים, זו השנה התשיעית, פסטיבל של מוזיקה, קמפינג, פעילויות לכל המשפחה וגם שמץ רוחניות בום במלית. גם זה לאורך חול המועד, פסטיבל אהבה בים המלח, זו השנה ה-11. טיולי טבע במהלך היום לכל המשפחה, בלילות, אביב גפן, אביתר בנה, ירקדי דוכין, ברי סחרוף, משינה, עברי לידר, שלום חנוך ועוד אומנים ישראלים מוכרים. את כל הפרטים שנתנו והפרטים שעוד ניתן תוכלו למצוא באתר האינטרנט שלנו, אלה האטרקציות היומיות לחג. ועכשיו לעוד אטרקציה, אם דני לא ירסק להם את כל הטיסנים והמטוסים, הם יציגו אותם בכל המועד פסח. הנה איזה בא. כן. וואה, תזהה, בכל המועד פסח התקיים בערבה אירוע טיסנים הגדול. תשמע, זה מתחיל להיות קרוב מדי אליי העניין הזה. דברים כאלו יעופו שם באוויר. שלום לנסי גיל, בוקר טוב, אפשר להוריד אותו שלא נעשה שקט, אולי נצטרך לדבר. עד כמה מסובך להעיף דבר כזה באוויר, ועד כמה זה קרוב להיות טייס מסוק ממש? לא, להיות קרוב לטייס מסוק ממש זה לא, להיות מסובך זה לא. זה פשוט עניין של פרקטיקה, מספר שעות אימון, וכל ילד מגיל 5-6 יכול להתחיל להטיס טיסנים. מה הולך להיות שם באירוע הזה כשאני רואה פה, תשמע, כבר בן אדם שהוא ממש קטן, אף שם מסוק, כן. יכול להיכנס פנימה. מה שאתם בעצם אפילו רואים פה זה מחלק מהצוות הישראלי שהולך להיות באירוע הזה. במקביל עוד הולך להיות צוותים מחול. עם כלים שהם כמעט פי 2, פי 3 בגודל שלהם. יותר גדול מזה? יותר גדול מזה. כלים באורחים של 3 מטר, 4 מטר, 5 מטר, מסוקים, טיסני סילון, כמו שאתה רואה מאחוריך דגם של F-16. וואו. שזה ממש טיסן סילון, אתה שם לב שהוא בלי בוכנה, בלי פלופלור. לאיזה מהירות זה מגיע הדבר הזה? זה מגיע למהירות של 250, 300 קמ"ש. מה אתה אומר? עכשיו... צווחי קילומטר של 2 קילומטר. כמה עולה דבר כזה? טיסנים היום יכולים להתחיל, חשוב לי להדגיש שהטיסנים היום יכולים להתחיל גם מ-2,000 שקלים. כלומר, ילד שרוצה להתחיל טובי לא חייב להתחיל עם 30,000 שקל. הוא יכול לרסק את המטוס כשהוא הוא יכול להתחיל גם עם 2,000 שקל, עם 1,500 שקל. ועד לדברים הסילוניים? ועד 20, 30, 40 ו-50 אלף שקל. מפה כבר השמיים הם הגבול. אין גבול. כן. ומה בעצם יש שם באירוע הזה? תחרויות? זה בעצם אירוע שמתנהל בפעם השביעית בערבה. כן. במסלול עניאב. זה אירוע השביעי כבר, זו השנה השביעית שזה קורה. כן. מרכז הזמנות, אפשר למשל להזמין כרטיסים בכוכבית 4002. שם אפשר להזמין איזה כרטיסים שרוצים. תסתובב רק שיראו אותך. אני בינתיים מראה את השלט. שלט, תשמע, זה מערכת תעופה, זה של המסוק. זה נראה מסובך. זה לא רק נראה מסובך, אני חושש. זה נראה מסובך, אבל שוב, כל ילד... מגיל 4, 5, 6 יתחיל להטיס. שסיים בהצטיינות כן, פיזיקה 5 יחידות. כן, יכול להתחיל לעבוד על השלט הזה. הוא נראה מסובך, אבל זה כבר נבלע וכבר מושרש האמת, בגוף. את האמת, עד שהפכתי להיות ממש מקצוען, כמה מסוקים כאלו ריסקת או מטוסים? ריסקתי מספר טיסני סילון, ריסקתי מספר מסוקים, ריסקתי מספר טיסנים. לא סופרים את זה במספרים, אבל מרסקים. מרסקים. זהו, בינתיים, תראה לי מה שמך? ליאור. ליאור, תפעיל שוב את המסוק, תראה לי מה אתה עושה איתו שוב? כשאנחנו בשלבי פרידה. יש לנו גם טיסן שיכול להמריא פה. הנה, תרים אותו באוויר. וכל זה בערבה בחול המועד פסח. איזה יופי. סיוון, אנחנו חוזרים אלייך. לא הרשו לי לגעת בשלט ממש. עדיין. אפשר להדגיש רק שאפשר לראות את הכל באתר שלנו שנקרא www.ערבה.co.il. גוגל, ערבה, טיסנים, תגיעו לשם. מעולה.